שלום לכולם, אילן מרמאפ. היום נציג לכם מלגזה חשמלית ליתיום מלא 3.5 טון. תורן תלת שלבי, אפשר להרים אותו עד גובה 4.5 מטר. אפשר לווסת את המהירות בהתאם לדרישה של המפעיל, לאט או מהר. תצוגה דיגיטלית, מאפשר לראות את הזווית של ההגה מאחורה, אפשרות של כיוון תנועה קדימה אחורה. סוללה ליתיום, אחד היתרונות, אין צורך בטיפול, הכל סגור, 80 וולט, 404 אמפר, מחזיק ליומיים עבודה ללא כל בעיה. במקרה שצריך טעינה, הטעינה מאוד מהירה, תוך שעתיים אתם מקבלים 5 שעות עבודה ברצף. בקיצור, מלגזה חשמלית ליתיום, בחירה נכונה, שקטה, החזקה נמוכה. לפרטים ניתן ליצור איתנו קשר.